אהבה ומגפה נולד מתוך איזשהו רצון לא להמשיך הלאה, כאילו לא קרה פה איזה אירוע שעצר לנו את החיים למשך שנה, ובעצם להתייחס לזה, לא להמשיך למה שהיה אמור להיות ההצגה הבאה, אלא באמת לדבר על זה קצת בתיאטרון. מה שמדליק בפרויקט הזה, זה שבעצם כותבים שונים, כתבו סיפורים שונים שמרכיבים את הערב הזה, שהדבר היחיד שמשותף להם זה שהם כולם מתרחשים כאן, בחדר הזה במלונית קורונה. כל אחד נזרק עם זה למקום שלו, והתוצאה יצאה מצחיקה מאוד, פרועה, והרבה פעמים גם נוגעת ללב. סיטואציות שונות, אנושיות, על אהבה ומגפה.